בלי שהדרכתי אותך, זה מה אני רוצה שתעשה. אני רוצה שתעשה רכיבה, תגיע לפה על הפס הצהוב בדיוק, נסה לשמור על הפסים בתוך הפס הצהוב, קו ישר, אתה מגיע למפרץ, עובר לשני וחוזר חלילה על הפס הצהוב. לא למהר, לא למהר, לא למהר. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם צעד קדימה בפניות. אתה רוכב לאט, רגוע רונן. בפניות בלי ברקסים. הידיים שלך למעלה, על הכידון. יושב קצת גבוה, ברכיים מכונסות בפנים. ברכיים מכונסות קצת בפנים. אני מדבר פה לוידאו, אתה תשמע את זה אחרי זה אצלך על המחשב. קצת מתוח ברכיבה, מתוח. אוקיי. מנח גב די בסדר. מעולה, יופי. לא, תישאר כך, תישאר כך רגע, תישאר כך. אוקיי, בוא רגע נעצור.